אני בערב שבת, כל המשפחה, כל הילדים, כולם, בן פורת יוסף, כולם, הלכנו להורים שלי בשבת. חזרנו מההורים שלי, עשינו הליכה לכיוון הבית שלי, כולנו, אחד הלך טיפה יותר מהר, אני עם המשקל קצת יותר לאט. הגענו, השתבח שמו לעד לאיזה מקום, ממש רחוב לפני הבית. תקשיב, מתן. מישהו פותח חלון בשבת עם מזגן ואני מזיע, מה זה מזיע? בא לי למות. והוא פותח חלון, שאולוב! אני כזה, מה צדיק? שאולוב! אני מת על השיעורים שלך, שאולוב! הוא כזה יושב באוטו, שומע, אני יודע מה הוא שומע שם, איתי לוי, בן פורת יוסף, שומע באוויר באוטו, הנמיך את המוזיקה, עשה כעוד על מזגן בן פורת, לקנה. ואני כזה, מה החיים שלי? הכנסתי את היד, לחטתי לו יד, מה כפרה עליך? איך אני אוהב את השיעורים שלך? וואי! אמרתי לו, כפרה עליך, השם מזכה אותי לראות לך גם בשיעורים. הלוואי, הלוואי, שאולי, מת עליך, שאולי, שאולי, לא, שאולי, נהייתי שואר מה שאולי. לא שאני אשתבח, שמור לעד. טוב, הוצאתי את היד, שבת שלום, האמא, אבא, דודים שלו עמדו בחוץ, אמרתי שהם ישמור אותך, עכשיו אוטו מונע, אחד עם סיגריה, אחד באוטו שומע איתה את זה. אז החתן שלי ארי אומר לי, אין, אני מת עליכם, הרב. אמרתי לו, מה? ואין, כמה אני לומד ממכם שככה מתנהגים ליהודי. אמרתי לו, ארי, אם אני אגיד לו מוקצה, שיקצה, שבת! מה, הוא יחבא את האוטו, יחזור בתשובה? אם אני אגיד לו, יקויפר! איזה שאולו, בשם ישרוף אותך! מוטומט! מה, הוא יגיד לי, חטאתי, אביתי, פשעתי, שאולי. איזה... ניתן כמה זה שאולי, איזה... נתתי לו סיכוי עוד לחזור בתשובה ולשמור שבת יום אחד. אומרת הגמרא, כל היופי של התורה זה הארת פנים. כל היופי של התורה זה ואהבת לרעך כמוך. כל היופי של התורה זה תבין את זה שעומד מולך. אל תשפוט אנשים, אל תדון אותם.